ועתה הגיעה העת לפינתנו הפופולרית, הארת אוזננו. שלום לדן אלמגור, לילה טוב. לילה טוב, גיל. תשמע דן, אנחנו בתוכנית על כינרת ועל מקורות המים שמסביב לכינרת, אבל בשעה שעברה אני דיברתי עם אמיר בן דוד שכתב את הספר המקסים פלאפל אוסלו, ואיך שדיברתי על פלאפל אמרתי אני יודע על איזה שיר אני רוצה לדבר עם דן אלמגור. אתה חיברת את שיר הפלאפל, באמת חצי המנון שלנו, ורציתי שתספר לנו על כל הטעמים והתבלינים שמאחוריו, ובעיקר האם חטפת צרבת בסוף. ובכן, אכן, אני כתבתי את השיר הזה. השיר הזה נכתב ממש לשנת העשור של המדינה, 1958. להקת איילון עמדה לצאת לארצות הברית למסע הופעות, לחגוג את שנת העשור, והם חיפשו איזה שיר שככה האמריקאים יוכלו להזדהות איתו. מכל השירים הלאומיים שלנו אז, הם בחרו בשיר על פלאפל, שגם כמעט כל אמריקאי שהגיע לארץ, והיום גם נמצא בחוץ לארץ, מכיר את השיר הזה. אני מודה שזה לא השיר הראשון על הפלאפל. גיליתי אחר כך, או בעצם כבר אז ידעתי, קודם כל רפאל קלצ'קין, שחקן הבימה והפזמונאי הנחמד, כתב בשעתו הרבה לפניי את השיר הידוע בפתח תקווה, הייתי פלאפל שם, עשיתי, על בחור פתח תקוואי שמגיע למקסיקו סיטי, ושם הוא מתאהב באיזה סניוריטה, ובעוד הוא מבלה איתה, מופיע בעלה, ועושה ממנו קוטלטו, שזה לא בדיוק פלאפל, אבל בהחלט מזין לו פחות. ואז הוא חוזר לפתח תקווה להכין לקיוסק הפלאפל שלו. אחר כך, בימי מלחמת השחרור, בשיר של חיים חפר, החופש טעם על הפלמחניקים שיוצאים לחופשה לתל אביב, מופיע זללנו 12 מנות פלאפל, ובשיר של נעמי שמר היפה, חמצינים במשלט, גם כן החבר'ה במשלט חולמים להגיע לתל אביב לאכול פלאפל. כל זה היה לפניי, אבל אנחנו את השיר הזה אז כתבנו, ובאמת היום אולי רבים לא יודעים מה זה שמן פרפין ואותה צרבת שאתה הזכרת. ואולי כדאי להזכיר, אני כרגע בלונדון, וכאן נסגר השבוע, נסגר דוכן שהיה ממש חלק מחיי הווסט-אנד, את מרכז התיאטרון הלונדון, שנקרא גבי. איזה ישראלי פתח לפני עשרות שנים אל קיוסק לפלאפל, והיום בעיתון מבקים על רבע עמוד את זה שמרכז הפלאפל בלונדון נסגר גם הוא. בכל מקום, מה שבאמת קרה, השיר התגלגל, בשעתו שר אותו כאמור ברוך נדב, זה שגם שר את רומיה ויואל, ולימים ניסים גרני הקליט אותו, אבל אני לפני כשנה וחצי, פנה אליי השחקן ארנון צדוק, שפתאום אולי בצוק העיתים נאלץ לפתוח דוכן לפלאפל, גם להשלמת הכנסה. והוא אמר לי, תשמע, הפלאפל זה קצת כבר מיושן, נכון שיש בכל מקום, אבל יש היום המון מאכלים מהירים, פאסט פוד אחרים שנמכרים בחוב, אולי תשדרג קצת את השיר שלך. ואני התפתיתי לאתגר הזה וכתבתי, הנה לך סקופ, מה? כתבתי בית חדש לגמרי שעוד לא הוקלט אגב, לא נכון, על שיר הפלאפל עכשווי לגמרי, ואני אקרא את הדברים האלה, בטח יסבח אותך ואת האחרים. בוודאי. השיר הזה נכתב לפני הרבה הרבה שנים, שנה שלמה כיכב במצעדי הפזמונים, מאז בכל פינה ברחוב קורץ פיתוי אחר לכל מי שעובר, עוצר, רעב וממהר. בורקס וסמבוסה, קרפים, רפים, שיש קבב, שווארמה בתוך לפה ירושלמי נעוריו, והמבורגר והוטדוג צ'יפס עם קטשופ כמובן, ואגרול, צ'יקן פיקה והסושי מיפן. אך אין כמו הפלאפל, פלאפל, פלאפל, כשהוא טעים וחם הוא מלך העולם, ואת כולם מכניס לפיטה כמו לכיס. כל פעם צץ ברחוב עוד מאכל חדש אהוב, אך הוא, הפלאפל, את כולם לוקח בסיבוב. הנה, הפלאפל החדש של היום, ובטח מאז כבר נוספו עוד כמה מאכלים שניתן לקנות ברחוב הישראלי. דן אלמגור, אתה מלך העולם. תודה רבה, ואנחנו נשמע את לנו יש פלאפל. פלאפל, בבקשה.